אוקיי, אנחנו מתחילים ישיבה מזרחית, או לוטוס. גב לגב, אנחנו רוצים כמה שיהיה יותר מגע, מגע רך. מתחילים באגן, חוט השדרה, כתפיים. אני לוקח את יד שמאל לברך ימין שלי, יד ימין לברך של עידן, ואני דוחף את ברך שמאל שלי לרצפה ומושך את הברך שלו אליי, והמבט שלי אחורה. תנועה עמוקה. לשמור על מגע של כתפיים, ונחליף צד. עידן יישר את הרגליים. אני אביא את העקבים שלי קרוב לישבן, ואני אשען אחורה וירים את הישבן שלי מהרצפה, עדיין למעלה. זה פה נותן לו מתיחה ראשונית, והוא מושך אותי. ברגע שהוא מושך אותי אני מרפא את האגן, ואז זה נותן לי מתיחה גם. ולרדת. אנחנו מחליפים תפקידים. אני מיישב העקבים כמה שיותר קרוב לישבן. אנחנו משלבים את המרפקים. ובספירה ל3 אנחנו נשענים אחד על השני. 2, 3, דחוף. מכאן אני מביא את הישבן שלי ממש מתחת לשלו ומתכופף קדימה. ואנחנו מתהפכים. ישבן לישבן, מפסקים את הרגליים. אנחנו מביאים את הידיים לרצפה ולוחצים את היד הנגדית, הידיים, ומביאים את הראש שלנו לכיוון הרצפה, מרחיקים ישבנים. זה מותח את ההמסטרינגס. כדי לצאת מזה אנחנו יד אחת מביאים לרצפה, ואת היד השנייה.